מה השאלה? שאלה ראשונה, לגבי מה שדיברנו עכשיו, האם המציאות הולכת לכיוון שינוי תודעתי? מה אתה חושב? אני לא אשאל אותך. תמיד, התשובה היא שתמיד כן ותמיד לא. האם המציאות הולכת לשינוי תודעתי? כן ולא. התודעה בסוף נשארת תמיד אותה תודעה, ותמיד אתה גם חושב אותו דבר, אלא מה? שאתה גם תמיד הולך חושב על זה בצורה שונה. תמיד, לא משנה. כך תודעה. המהות של החשיבה תמיד תישאר אותה מהות, והחשיבה תמיד משתנה. ברמה עובדתית. אוקיי, אבל אני מדבר על הקטע הזה של בעולם העשייה, כי בכל האם יש איזו התכווננות של אנשים לכיוון הפנימה יותר מאשר בחוץ. אנשים, תראה, מצד אחד אתה יכול להגיד שכן, מצד שני אתה יכול להגיד שלא. אתה תשאל אותי על ההפך, מה אתה חושב, ואני אגיד לך את ההפוך. אני רואה שכן אנשים עם הזמן, כאילו, רואים ששום דבר לא ממצא, ושום דבר כאילו לא מספק, ואז מה עושים? לא נכנסים פנימה. הם לא הולכים פנימה, הם הולכים החוצה לנפרדות חדשה. לדוגמה, בן אדם יגיד אם אסלו לעבוד, ואז הוא אומר בוא נלך לשיעורים של רוחניות. נניח. זה אומר שהוא הולך החוצה, לא פנימה. למה? למה החוצה? כי הוא יוצר נפרדות. הוא חושב שלעבוד זה לא טוב. קודם הוא חשב שלעבוד זה טוב, אז הוא עבד. עכשיו הוא חושב שלעבוד זה לא טוב, שרוחניות זה טוב, אז הוא הלך לרוחניות, אבל גם זה צורה רעה. גם זה נפרדות. הוא רק החליף בעיה אחת ובעיה אחרת. אוקיי, אבל הבנתי. לדוגמה, בניין דתי, שכל חייו למד, אומר אחד נמאס לו דתי, הולך להיות חילוני, אז מה זה אומר שהוא התפתח רוחנית? אתה יכול להגיד שכן, הוא הגיע להבנה חדשה, הוא הפסיק ללמוד רוחניות, הוא הלך לגשמיות. זה התפתחות הפוכה. אבל זה גם אחיזה בצורה, שתיים זה צורות. יש מקום שבו אתה הולך רק פנימה, אבל גם מה זה נקרא רק פנימה? בסדר, אבל בכל מקרה, בסופו של... וגם כשאתה הולך פנימה, בוא ניתן לך דוגמה ממני. מה אתה שאלת בהתחלה? האם יש התפתחות? אני לדוגמה, יש לי התפתחות. מצד אחד כן, כל הזמן אני מתפתח, מצד שני כל הזמן מדבר על אותו דבר. נכון. אבל זה נכון לגבי כל האנשים בעולם תמיד. אז מצד אחד יש התפתחות, מצד שני אין שום התפתחות. תמיד אתה רק מחליף צורה. אוקיי. תבין. יש את האחד. באחד המוחלט אין הבדל להתפתחות, לא התפתחות, יש. אבל בצמצום זה כבר צורות. צורה כזאת וצורה כזאת, זה שתי צורות. אני אתן לך דוגמה. אם כולנו היינו ככה, כמו אני נגיד, אז היינו מסתכלים עליך ואומרים, תראו, הוא התפתח, הוא שכח את האחדות, הוא הגיע לנפרדות. היינו עושים הפוך. אצל אלוהים, נכון, אצל אלוהים ההתפתחות שלו, הוא אומר, תראו, הנה אחד הצליח להשתחרר מלהיות אלוהים. הבנתי. היו עושים ספר ליד בן אדם. כן. הבנת? מה זה התפתחות? מי מחליט? זה רק צורה. באחד הראשון, זה אחד, אז אין שאלה. מי התפתח? אין שינוי. אבל בנפרדות אחר כך זה כבר צורות. אז למה אתה אומר שזה התפתחות? אולי זה התפתחות הפוכה. אולי אלוהים מצליח להתפתח ולהרחיק את עצמו מעצמו. אולי בכלל לא רוצה, אולי זה נסיגה, זה לא התפתחות. הבנת? התפתחות זה ביחס למשהו, ומאחר ששום דבר לא מחויב, אז אתה לא יכול להתפתח, אז אתה מחויב. הנושא הספציפי הזה, הבנו אותו? יש לי בהקשר הזה של ההתפתחות. כן, אוקיי. אני לא יודעת אם זה שייך, אבל אולי כן. תכף נחליט אם כן או לא. לגבי מערכת החינוך, שבעצם יש טענה שמערכת החינוך צריכה לשנות צורה. בעצם היא לא מתפתחת, אלא יש הידרדרות. הידרדרות לכיוון חיובי. מה חיובי בזה שמערכת החינוך מידרדרת? כי הקונספט של החינוך הוא עצמו רקוב בכלל. אז זה שהוא מידרדר זה סימן טוב, כי בסוף החליפו את כולו בבת אחת. מה הם אומרים? הם אומרים בוא נחליף את צורת הלימוד. אבל בכלל צריך להחליף את הרעיון של השכל שלך, צריך להחליף אותו. זהו, וזאת השאלה. אז ההידרדרות הזאת הולכת לכיוון חיובי, כי יותר ויותר לא רוצים ללמוד, ואז זה מקרב אותך לכך שהם יחפשו אלטרנטיבה בכלל לקונספט של החינוך. אז מה הקונספט של החינוך? בעצם השאלה שלי, מה הקונספט של לדעתך? אבל כמובן שזה בכל זאת הפוך, שאם אתה תשפר להם את הלימוד, אז הם יותר חכמים. אבל מה הקונספט הרקוב שצריך לשפר אותו? או מה הקונספט הנכון? מה שהם עושים זה טוב. כאילו, מה שהם חושבים שצריך לשפר, צריך לשפר. אלא מה... אמרת לך הכיוון ה... מה שהם חושבים. אין כיוון. מה שהם חושבים זה הכיוון. אמרת עכשיו רקוב, מה אתה מכיר? כל אחד שיבדוק מה הוא חושב שהוא צריך לשפר, שישפר, כשעשה את זה הרבה יותר מהר. לא משנה מה. מה הוא חושב שהוא עושה לו טוב? זה, שפר, תרוץ, תקדם בבקשה, תעשה את זה יותר מהר. אין איזה קונספט של... אין קונספט. אני נכנסים לכיתה א', מה צריך ללמד אותם? אין שום משמעות לקונספט.
אתה צריך שזה יבוא מתוכך. מה שאתה חושב שצריך לשפר, תשפר, תעשה את זה יותר בזריזות. אתה מהר מאוד תגלה מה השלב הבא. אה, אבל תסור מתוך ה... תודה. וזה תהליך שאי אפשר לקדם אותו? אפשר, זה מה אמרתי? תעשה מה אתה רוצה, רק תקדם אותו. אבל איך תקדם אותו? איך מקדמים תהליכים בעולם? שיותר חשוב לך. זה אני עומד, אומר לך, אתה יודע, מה שאתה רוצה זה מאוד חשוב, רוץ קדימה, תסיים אותו. זהו, יש לך פרויקט, תסיים אותו כמה שיותר מהר, כדי שתגיע לפרויקט הבא, תסיים את הכל, תנוח. אני בעד לעשות הכל, רק תעשה את זה יותר מהר. תסיים. אל תהיה עצלן, רוץ קדימה, תסיים את כל המשימות. אז מה הראייה שלך עדיין, של החינוך, שיכולה לקדם, כמו שאתה מבין לנו פה, אנחנו עוד... את שואלת את השאלה אחרת, טוב, עכשיו אני אתן לך תשובה הפוכה. קודם כל, התשובה הראשונה, מה שאתה חושב שצריך לקדם, אותו תקדם. עכשיו תשובה הפוכה, מה צריך לקדם? תקדם את איכות המורים, לדוגמה. אם הבן אדם עצמו, המורים יהיו ההורים, המורים / ההורים יהיו יותר חכמים, יותר מבינים את עצמם, אז במילה גם החינוך יהיה אולי יותר טוב. יכול להיות שהם יהיו יותר טיפשים, אז אם תהיה לסלדים לברוח מהם. לגמרי, גם אופציה. לא, יכול להיות אופציה הפוכה. נגיד לדוגמה, החינוך הדתי, נניח. נניח שמי שמלמד בחינוך הדתי הם חכמים, אבל ראית גם את התוצאות. כאילו, אז זה שהמורה חכם, זה לא תמיד גורם לכך שתלמיד יהיה חכם, הרבה פעמים זה גורם לכך שתלמיד יאחז ויהיה מקובע בחוכמה של הרב שלו. כאילו, נגיד הרב מלמד, אז בגלל שהוא כל כך חכם, זה בעצם היה בלוק המחסום. זאת אומרת, למה התלמיד לא מתקדם מעל רבו? הוא אומר, הרב שלי היה כל כך חכם, מה, אני יותר חכם ממנו? זאת אומרת, שאם הרב לא היה חכם, אולי זה היה גורם לך לבדוק. הוא היה באולי הצלחה, כן, אז לבדוק את זה. יש שני צדדים, נכון, נכון. אלא אם כן אתה בא אליי, אבל זה מסביך, אל תאמין לי, זה יש לך את שני היתרונות. הבנו? אז רגע, המטרה זה שנפסיק שיהיה רצונות? את שמעת אותי אומר את זה? לא, אתה אומר, יש רצון לעשות אותו, יש רצון לעשות אותו. מה? לעשות כמה שיותר מהר. כן, כדי... לא, שיהיה רצונות... מה שיעצור את זה בסוף? אם תסיימי את הרשימה, אז יעצור. נו, ואז? ואז יהיה לך טוב, לא? את לא רוצה? אז גן המטרה של יפסיקו להיות הרצונות? לא יודע, מה את חושבת? מה את רוצה? מה שאתה אומר? יש לך רצונות? כל שם, עכשיו יש לך רצונות? אם עכשיו נותנים לך אותם, את לוקחת? כן. זאת אומרת, לא, לא, מה, לא יהיה לי רצונות? אם ייתן לך את כל מה שאת רוצה, מה יקרה לך? לא יהיה לך רצונות, לא? נו, אז זה טוב או לא טוב? טוב. יפה, זהו.